ברוכים הבאים, אני אלה אברמוב, מאפרת ומעצבת שיער. היום אני עומדת להראות לכם איפור ערב זוהר שכל אחד יכול לנסות בבית וגם להצליח. הווידאו בנוי במספר שלבי עבודה פשוטים, כאשר במהלכו אני מסבירה כל שלב ושלב, נותנת טיפים ועצות יעילות. אז יאללה, בואו נתחיל ונחזור לכאן בסוף הווידאו. בשלב הראשון נניח מייקאפ או קונסילר על כל האפף כבסיס לאיפור העיניים. יש למרוח את הבסיס מקו הריסים ועד לגבה ולטשש מעבר עם האור. כעת נניח צללית בהירה בזווית הפנימית שליד האף ובעצם הגבה. את הצללית נניח בתפיחות ובתנועות קצרות. בעזרת צללית כהה ניצור פינה דומיננטית בזווית העין. את הצבע אני מניחה מהריס האחרון פנימה בתפיחות קלות של המכחול על האור. בצורה הזו הצבע יהיה רווי יותר בפינת העין, מה שאומר שהפיגמנט ייראה חזק יותר. בשלב הבא ניקח מכחול נקי מצבע, מומלץ שהוא יהיה רחב, ונתחיל לטשטש את גבולות הצבע הכהה בתנועות קצרות וקטנות כלפי מעלה והחוצה. במידת הצורך אפשר לחזור על הנחת הצבע הכהה במקום הראשוני. אפשר לחזור על הפעולה מספר פעמים עד שמגיעים לדרגת הכהות הרצויה. בכל פעם שנניח צבע כהה מחדש בפינת העין, צריך לטשטש את הגבולות שלו בתנועה קטנה כלפי מעלה והחוצה. חשוב לטשטש היטב את המעברים בין הצבעים לקבלת מעבר רך והדרגתי. כעת אפשר לחזק את הצבע הבהיר בפינת העין ובעצם הגבה, גם כאן ההנחה נעשית בתפיחות קלות. בעזרת מכחול דק וצללית שחורה נקה את קו הריסים לכל אורכו. אפשר לטשטש את הצבע מעט כלפי מעלה והחוצה לקבלת מראה רך יותר. התוצאה שתתקבל תהיה מסגרת רכה סביב העין. דרך אגב, זו דרך מעולה ליצור תחושה שהמסקרה מתחילה ממש משורש הריס, המקום שהכי קשה להגיע אליו. בשלב הזה אפשר לנקות את כל פירורי הצלליות שנפלו בעזרת מגבון להסרת איפור. עשו זאת בזהירות בזווית העין כדי שלא להוריד יותר מדי מהאיפור. הזווית הנכונה היא לכיוון הרקה. כדי לנקות את האזור בצורה מדויקת, אפשר להשתמש באצבע כאשר היא עטופה במגבון להסרת איפור. בעזרת מכחול דק וג'ל שחור ניצור אייליינר. חשוב לוודא שהאייליינר סימטרי בשני הצדדים ומחמיא לזווית העין. אפשר ליצור אייליינר מחומרים שונים ולא חייבים להשתמש דווקא בג'ל שחור. אני בוחרת לעבוד איתו כי הוא המועדף עליי בשל העמידות שלו והפיגמנט הכהה. כעת אפשר למרוח מייקאפ על כל הפנים. אפשר לעשות זאת בעזרת ספוגית לחה, מכחול מייקאפ או בעזרת האצבעות. לקבלת כיסוי טוב, עבדו בתפיחות. כדי להסתיר את הכהויות שמתחת לעיניים, אפשר להשתמש בקונסילר בעל גוון קטמטם, שגם אותו כדאי להניח בתפיחות לקבלת כיסוי טוב. ודאו שהמייקאפ מרוח בצורה אחידה על כל הפנים, ולאחר מכן אפשר לפדר. אני בחרתי לפדר בעזרת פודרה שקופה. השלב הבא יהיה סירוק ואיפור הגבות. אפשר לעשות זאת בעזרת צללית ומכחול דק, או בעזרת עיפרון שמתאים לאיפור הגבות.
שימו לב שהצבע מפוזר בצורה אחידה ולא יוצר גושים. בתוך העין נניח עיפרון שחור שאותו נפדר בעזרת מכחול דק וצללית שחורה. בצורה הזו העיפרון יחזיק מעמד לזמן ארוך יותר ולא יזוז ממקומו. נמרח מסקרה משורש הריס ומשני צידיו למראה מלא ועבה יותר של הריסים. אפשר לחזור על הפעולה מספר פעמים ולהניח מספר שכבות של החומר. מריחת סומק פיסולי בצידי הפנים לחיטוב עצמות הלחיים בעזרת גוון חום, אשר ייתן תחושה של פנים צרות יותר ומורמות. הנחה של סומק בובתי על תפוחי הלחיים בעזרת גוון ורדרד, אשר ייתן תחושה של פנים מלאות יותר ויוסיף קצת צבע. את שני הסמקים נמזג יחדיו בנגיעות קלות. אפשר להאיר את עצם הגבה והלחי בעזרת צללית בהירה ומבריקה. את הצבע נניח בתפיחות קלות ונמזג עם הרקע. לסיום נניח ליפסטיק ורוד שתואם לאווירה ויוצר מראה הרמוני. כדי לקבל מראה חד של השפתיים אפשר להשתמש במכחול שפתיים אשר עוזר לסרטט את הצורה. אם רוצים לחדד יותר את קו השפתיים, אפשר להשתמש במכחול זוויתי ומייקאפ. את המייקאפ צריך לטשטש לכיוון האור ולבחור בגוון מתאים. שימו לב שהוא לא בהיר מדי. עכשיו ספרו לי אתם, האם האיפור הצליח לכם כמו שרציתם? האם נתקלתם בקשיים? והאם הווידאו הזה עזר לכם ללמוד דברים חדשים שלא ידעתם? את התגובות שלכם אתם מוזמנים להשאיר לי ממש כאן מתחת לוידאו ואני אחזור אליכם בהקדם. אם אהבתם את הווידאו הזה, עשו לי לייק ושתפו אותו עם כל החברים שלכם ברשתות החברתיות וירשמו לערוץ היוטיוב שלי. אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי! ככה, הגבות טיפה כאילו לעבור כזה עם האצבע על הגבות, כאילו חצי חיוך כזה את קורצת לעצמי. זוהר שכל אחת יכולה, אז בעצם למה לא לכם? אם אני הולכת להראות לכם וידאו, לא, אני הולכת להראות וידאו ואני לא רוצה להראות וידאו.